השאלה שאני רוצה לדון בה איתכם היום זה האם הרעיון של הילדות המוגנת, ה-protected childhood, שמורכז ברעיון של טובת הילד, איך בעצם הרעיון הזה הגיע ליישוב? אנחנו ראינו בהרצאה הבוקר בעניין מוכרי העיתונים, שבעצם זה לא היה הרעיון שהיה מוסכם על כולם, הייתה פה בעצם איזו הבחנה מעמדית בין מעמד הביניים לבין המעמדות הנמוכים, שבפשטות לא האמינו ברעיון הזה, לא קיבלו אותו, ולא חשבו שהילד זה יצור עדין שצריך להגן עליו מפני עולם המבוגרים, וההיבטים השונים של עולם המבוגרים, כמו מין, כמו פוליטיקה, כמו אלימות, וגם למשל עיסוק בכסף, עבודה וצרכנות. אלו היו תפיסות שבאמת היו בעיקרן, עלו במעמד הביניים של החל מעידן התעשייתי, ובדרך כלל הספרות המחקר שעוסקת בחדירה של הרעיונות האלה למרחב פה, מדגישה מאוד את התפקיד של הלאומיות, או בהקשר של, של, של היישוב, של הציונות, ואני רוצה לשאול, האומנם, האם זה נכנס בגלל הלאומיות, האם זה נכנס למרות הלאומיות, או פשוט באופן, או פשוט ללא קשר ללאומיות. המתודולוגיה, אז אני רוצה לבדוק את זה דרך, דרך באמת התפוצה של היום הולדת. כי בסופו של דבר, הבעיה, אני חושב שהסיבה שאנחנו רואים את הדברים בדרך כלל דרך הפריזמה הלאומית, ושואלים כל מיני תופעות תרבותיות שמתרחשות במרחב כאן, השאלה הראשונה שאנחנו נשאל, וזה הייתה שאלה ש... נשאלה בחלק מהפייפרים היום שעסקו בהקשר של, של ההיסטוריה היהודית של המאה ה-20, השאלה של פה, השאלה שנשאלת היא מה היחס ביניהם לבין הציונות. ויכול להיות שאנחנו שואלים את השאלה הזאת דרך כלל, לאו דווקא בגלל שבאמת זאת השאלה הכי חשובה להבנת חיי היומיום של היישוב, אם נתמקד כרגע בתקופת המנדט של היישוב היהודי, אלא גם בגלל שהלאומיות, היא זאת שהותירה בעצם את ה-paper trail הגדול ביותר, ואנחנו איכשהו מנותבים כל הזמן להשתמש במקורות שלה, בארכיונים שלה, בספרות שלה, בעיתונות שהייתה במידה רבה מגויסת אליה. והשאלה אם אפשר לעשות את הדברים אחרת, בהינתן באמת שהרוב מניין ובניין של המקורות מגיע משם. אז אני באמת, מה שניסיתי לעשות זה אנתרופולוגיה היסטורית של הריטואל של היום הולדת, ודפוסי התפוצה שלו, תוך כדי ההסתמכות על המקורות, זה באמת המקורות כאילו הרגילים, עיתונים, הודעות פרסומת, עיתונות ילדים, מה שנקרא עיתונות נשים, עיתונות חומרים חינוכיים כאלה ואחרים, אבל כבר אני אתחיל מהסוף, כמעט לא מתייחסים לנושא הזה, ובצדק, כי זה נורא איזוטרי, ולכן בעצם מה שעשיתי, זה היה לנקוט במה שמרק בלוך קרא מתודה רגרסיבית, זאת אומרת, הניסיון שלי היה למצוא מקורות שבהם כבר מתייחסים ליום ההולדת כידע שהוא מובן מאליו. לא מצאתי מקורות בכלל, ואני אדבר על זה לקראת הסוף במסקנה, לא מצאתי מקורות שעוסקים בשאלה של יזמות תרבותית סביב היום הולדת, שמישהו אומר, היי, בואו נעשה ימי הולדת, ואז מישהו אומר, רגע, אבל אולי זה בעייתי. לא מצאתי בכלל, לא מצאתי קצה קצה של דיון כזה, אם מישהו יודע על דיון כזה, אני ממש יהיה מאושר לשמוע. אז השאלה תהיה, האם יום הולדת זה חגיגה לאומית, או שמא חגיגה שצורך העניין והקיצור נקרא לה ויקטוריאנית, זאת אומרת חגיגה שממוקדת ברעיון הזה שהילד הוא דבר מוגן, שצריך להגן עליו ולטפח אותו, וגם לרצות את התשוקות שלו, זו תפיסה ויקטוריאנית שהפוכה מהתפיסה שזוהר הציגה, אבל אני חושב שזוהר אמרה, ובצדק, שבעצם אלה שתי תפיסות שהן תמונות השליל אחת של השנייה. עכשיו, יש רקע היסטורי שעליו אני אדלג, של תולדות היום הולדת בתרבויות העולם, מהעת העתיקה עד עכשיו, ומספיק להגיד שבעידן התעשייתי, יום ההולדת עולה בתרבות המודרנית, שוב, לצורך הקיצור ויקטוריאנית, בתור טקס ילדות, לפני כן, אם הוא היה, אז אולי קשור בכלל לעולם הילדות, והוא גם לא כל כך היה, שמדגמן אימהות טובה. הוא ממש סמל, איזשהו תו תקן לאימהות טובה, הוא מתחיל באמת עם המעמדות הבינוניים בעידן התעשייתי המוקדם, זאת אומרת בעידן התעשייתי שעד מלחמת העולם הראשונה, נאמר בעיקר במערב, ואחרי מלחמת העולם הראשונה, ואז זה באמת רק המעמד הבינוני, אחרי מלחמת העולם הראשונה בערך, כמובן זה כל הדברים האלה, זה תהליכים הדרגתיים,
אבל ככלל, החל מתקופת בין המלחמות, אנחנו מוצאים שהרעיונות של הילדות המוגנת משפשטים גם למעמד הפועלים. מעמד הפועלים נאלץ לשלוח את הילדים שלו לבית ספר, ומאמץ בין השאר גם את הריטואל של היום הולדת, ואפילו מאמץ אותו, הייתי אומר, בקצת יותר עדיקות מאשר המעמד הבינוני, מפני שאנשי המעמד הנמוך, יום ההולדת הוא דווקא מה שמסמל אהבה ונורמליות. אז זה גם מקבל מקום גבוה בסדר העדיפויות הפיננסי המשפחתי דווקא במעמד הנמוך. עכשיו, כשהזכרתי את ספרות המחקר, אז אמרנו אמרתי שהיא שמה, קיימת על יום ההולדת ביישוב, אז באמת שמה את הדגש, אני לא אזכיר כאן רפרנסים, בתפקיד של הלאומיות. וזה נובע בין השאר מזה שהמחקר, שוב, איפה יש לנו paper trail? יש לנו עדויות של גננות. אז המחקר מאוד התמקד ביום ההולדת בגני הילדים. אז הנה למשל עדות של גננת, זו עדות מאוחרת, צריך גם את זה לקחת בחשבון, זו זיכרונות של גננת שפורסמו בשנת 62, והיא מספרת, רק תקראו את המשפט הראשון בפסקה השנייה, כשהיא מתחילה לתאר את איך התחילו באמת ימי ההולדת, זה מאמר שלם שעוסק, או מאמרון, 5 עמודים, שעוסק, היא מתארת את ההתפתחות של הפורמט באמצעות איזה ניסוי ותהייה, אבל היא מתחילה בזה ש... חייגות ימי הולדת היסטוריה משלהן, הן הוכנסו לגן על ידי ההורים. אז הנה לנו עדות בעצם, שוב, כי עם שיחה לפיתומה, שהיזמות לעניין הזה הגיעה בכלל מההורים. והיא מתארת פה איזה סיפור שהרבה חוזרים עליו בתור כאילו היום הולדת הראשון ביישוב. זה לא היום הולדת הראשון ביישוב, זה היום הולדת הראשון המתועד ביישוב. עכשיו, אז אני רוצה להתמקד בטקס הביתי. וכשמגיעים לטקס הביתי, אנחנו בעצם יכולים להצביע, עמיתתי שוודאי מוכרת וחברתי שמוכרת בטח לרבים מכם, טל קוגמן, עובדת על זה, הרצתה על זה, על יום ההולדת, על הריטואל של יום ההולדת בעולם היהודי במאה ה-19. באופן כללי, הריטואל הזה עבר מאי קיום ואי הכירות איתו בכלל, עד באמת התחיל להיכנס לעולם, לבתים, של המעמד הבינוני המתברגן היהודי, ככה בעשור האחרון של המאה ה-19, אנחנו מוצאים את זה, זה קורה בהרבה מקומות, בבת אחת, באופן מאוד מעניין, זה קורה בערך באותו הזמן, גם במרכז אירופה, גם במזרח אירופה, גם בחלק מארצות האסלאם, איפה שיש מעמד בינוני מתברגן. ואם מדברים על ארץ ישראל, אז בתקופה העות'מאנית, אני לפחות לא מצאתי עדות בכלל לריטואל הזה, שוב, אם אנשים מכירים אני אשמח. ועד שבעדות הראשונה בעצם שמדווחת יום הולדת כדבר שקיים, זה לא בדיוק העדות הראשונה, תכף אני קצת אסבך את התמונה, אבל אני מצאתי רק בשנת 29 באיזה מין, שוב, מדור כזה של דחקות של ילדים, שבו מספרים על ילד שבא להזמין את חברו ויש איזה הקשר ליום הולדת. אם אנחנו מסתכלים על זה בעיניים אתנוגרפיות, אנחנו מבינים שיש שני סוגים של ימי הולדת, גדול וקטן. יש יום הולדת גדול עם שירים, ריקודים, שעשועים, הצגות וכדומה, ויש יום הולדת קטן שהוא רק, כן, שהוא רק כנראה חלוקת ממתקים או משהו יותר פשוט. זה בסוגריים, משפט אחרון בסוגריים. עכשיו, בתקופת המנדט, זה כבר כתבו אחרים לפניי, אנחנו מוצאים שהרעיון של הילדות המוגנת והדגש על הילד בתור פרט, שצריך גם לרצות אותו, לרצות את שוקותיו, הפך להיות תו תקן של הורות טובה, תו תקן של הורות בורגנית, וגם בחברה העירונית, גם במה שמכונה ההתיישבות העובדת, במובן הזה, שוב, המכונה ההתיישבות העובדת היא מציגה תפיסות בורגניות לכל דבר, ואפשר לראות, שוב, בספתי כל מיני עדויות, על איך כל מיני, איך בעצם נורא עניין אותי, כן, כמו כל אנתרופולוגיה, עניין אותי איך, מה עושים, איך חוגגים. אז למשל, פה אנחנו מוצאים בכפר גלעדי, העדות הזאת היא מ-1922, עובד בספר של סמדר סיני, אנחנו מוצאים איזשהו, זאת אומרת, גם כן תיאור של חוויה של ילדות מוגנת שצריך לתת למישהי בגלל שהיא יתומה. אז לכן עושים לה יום הולדת. אנחנו, רגע, סליחה, זה בעזרת, זה קשור לעבודה של גדי. אז יש לנו, אם אנחנו חוזרים פה, לפה, אז אנחנו רואים שמה שמאפיין את היום הולדת,
זה חלוקת ממתקים, זה מוטיב מאוד חשוב. אנחנו מוצאים שיש משחקים, פה יש לנו דוגמה מהספר של גדי כפיר, של משחק שיוצר עבור יום הולדת, התקופה היא מאוחרת יותר. אנחנו מוצאים כמובן את הריטואל הבורגני המאוד מאוד חשוב של לתת מתנות לילד. אז פה יש לנו, אתם רואים, לבר מצווה ליום הולדת, עט נובע עם חריטת שם. המתנה היפה ביותר רק אצל מלך העטים. זו מודעה שהופיעה שבוע שבוע במשך שנים בעיתונות. או למשל שיר של לוין קיפניס כתב, זה 1941, שמתאר ילדה שמקבלת ליום הולדת של דג זהב בצנצנת. עכשיו, מזה אנחנו יכולים להבין שככה עד אמצע שנות ה-30 אנחנו רואים שאין בכלל זכר ליום הולדת בתרבות של היישוב, אנחנו מבינים מהעדויות המעטות שזה היה חלק פשוט מהידע של אנשים, שזה דבר שצריך לקרות, אבל זה לא הופך להיות נושא לדיון, ומאמצע שנות ה-30 אנחנו מוצאים באופן מרומז שיום ההולדת הופך להיות איזשהו נושא לדיון, והנושא לדיון הוא איך לא להוציא יותר מדי כסף. ובזה אנחנו יכולים להבין, שוב, אם אנחנו חושבים רגרסיבית, אנחנו יכולים להבין מזה שיש בעיה. זאת אומרת שימי הולדת מתחילים להיות קצת יותר מדי, שהתחרות בין הילדים מתחילה להיות אולי להיות מורגשת, ואנחנו מתחילים להרגיש את ההשפעות של מה שנהוג לכנות תרבות הצריכה. עכשיו, תרבות הצריכה היא כמובן עניין מסובך להגדרה, אני לא אכנס לזה כאן עכשיו. חלק מהעניין הוא שכל מיני שירותים שאנחנו אמורים, כל מיני דברים שאנחנו יכולים לעשות בעצמנו, אנחנו מעדיפים לשלם עליהם כסף, ובגלל שאנחנו חושבים שאיכשהו אם אנחנו משלמים לזה כסף, אז יש בזה משהו שהוא קצת יותר טוב, אני מגדיר את זה בצורה קצת וולגרית. ובאותה מידה, כמו שיש תרבות צריכה ומה שנקרא, מה שהסוציולוג האמריקאי סוסטין ובלן קרא conspicuous consumption או צרכנות ראווה, זאת אומרת איזושהי ניסיון להתבחנות מעמדית באמצעות הפגנת עושר וגם פנאי, באותה מידה יש לנו גם תרבות צריכה חינוכית. זאת אומרת, ואתם מכירים את זה עד היום, יצא לכם אולי לבקר בבר מצוות, בת מצוות, שבים אנשים אמרו, אנחנו לא, בעצם השואו אוף שלהם לא היה שואו אוף של אנחנו יותר עשירים או יותר, או יש לנו יותר משאבים, אלא יש לנו שואו אוף חינוכי. אנחנו תורמים משהו לכבוד אירוע, לכבוד טקס, לכבוד אחד מטקסי מעגל החיים, זאת לתרום כסף, לכבוד אירוע, לכבוד איזשהו ציון זמן במעגל החיים, זאת פרקטיקה בורגנית ותיקה, אנחנו מוצאים את זה שוב פחות או יותר מאז המהפכה התעשייתית בכל החברות המתברגנות של העולם התעשייתי, אבל ביישוב אנחנו מוצאים את זה תרומה לרגל יום הולדת רק החל מתחילת שנות ה-40. עכשיו, הפורמט הזה, הנה עוד דוגמה לזה, הפורמט הזה של יום הולדת אינדיבידואלי עבר גם לחברה הקיבוצית. וגם שם, בחברה הקיבוצית, זה נחשב לחגיגה צנועה ולא חגיגה פומבית. ימי הולדת קולקטיביים, זה היה דבר נדיר בחברה הקיבוצית. שוב, לא נקרא את המקור, אתם יכולים לראות, שוב, לקראת סוף שנות ה-40, מתחילים באמת דיונים על זה שזה כל כך, זה ברור, כולם, זה מובן מאליו שילדים עורכים יום הולדת אינדיבידואלי, וגם מקבלים מתנות מקרובי המשפחה שלהם בעיר, והשאלה היא רק מה לעשות, ואיך בכל זאת נשמור על איזשהו שוויון בין האנשים. זה עובר גם לקבוצות מאגרים שלא הכירו את יום הולדת בארצות המוצא, אז פה אנחנו, זו פה טקסט של מתנדבת, שמתנדבת באיזושהי מועדונית, שהיא הייתה מיועדת לסבלים הסלוניקאים בחיפה, והיא מסבירה שאנחנו הכנסנו יום הולדת, כי הם לא הכירו, וזה מאוד חשוב ככה לעטוף את הילדים, ורק בשנות ה-40 זה הפך להיות לחלוטין חלק מהמובן המעליו התרבותי בארץ, ואני אדלג לכם על איך התחיל, איך התמסד השיר היום יום הולדת. מה שאין לנו באמת זה שוב טקסטים של יזמות תרבותית. חוץ מהטקסטים האלה של הגננות, וטקסט אחד יוצא דופן שלא הבאתי לכם של גננת שנכתב ב-41, אין לנו טקסטים של יזמות תרבותית שאומרים כך וכך עושים יום הולדת, כך יותר טוב, כך פחות טוב, וזה קצת מפתיע לאור מה שאנחנו יודעים לכאורה על החברה המגויסת ביישוב, וגם באופן ספציפי, הרעיון של יום הולדת לכאורה, זה רעיון של להעמיד במרכז את הפרט ולרצות את התשוקות שלו.
וזה לא כל כך מסתדר עם מה שאנחנו חושבים על אידיאולוגיה לאומית. עכשיו, אני חושב שהסיבה קודם כל שיום ההולדת אומץ באופן כל כך גורף ועבר לכל הקבוצות החברתיות, פחות או יותר ללא יוצא דופן, אני לא מרחיב כאן גם על המגזר הדתי, אז אומץ גם שם, זה דווקא בגלל הפרופיל הנמוך של החגיגות הביתיות. זה לא היה כמו בר מצוות שזה היה לזה פרופיל יותר גבוה, ולא היה שם איזשהו סיכוי של ממש להנדסת תרבותית. זאת אומרת, כל מה שתיארתי עכשיו, כל המוטיבים האלה, הם מוטיבים שבעצם הובאו as is מאירופה. ומכל מקום אחר שבו, שהמאגרים הגיעו ממנו וכן עשו בו ימי הולדת, גם בעיראק עשו ימי הולדת. ורק לקראת סוף שנות ה-40 אנחנו מוצאים באמת דיון בזה, דיון בצרכנות הרעבה של יום הולדת וביקורת על הגזמה בימי הולדת, ביקורת גם על זה שיום הולדת זה לא דבר, זה נטע זר לעולם היהודי, אנחנו מוצאים את זה לראשונה בסוף שנות ה-40 ותחילת שנות ה-50, וזאת בערך התקופה שבה אנשים מתחילים לעבור לתאריך הלועזי, לציין את ימי הולדת שלהם לפי התאריך הלועזי, בכלל להשתמש, לנטוש את התאריך העברי, וזה גם, ואז יש כאלה שיש להם ביקורת על זרות של המנהג לעולם היהודי. אז הטענה שלי בעצם זה שיום ההולדת באמת לא משקף איזו התגייסות לאומית. נכון שבגני הילדים ובטקס שמתואר במקור הראשון שהבאתי, אז יש גם איזה פרק, איזה 5 דקות שבהם שמים במרכז את הקופסה החולה, אבל הם אפילו לא במרכז של הטקס המאוד ארוך ומורכב שנמצאים שם, שמתואר שם, והטקס הארוך והמורכב שמתואר שם, הוא טקס שבו חוגגים את היותו של הילד קיים, כמו שזה בעצם המהות של חגיגת היום הולדת. אז זה ריטואל שמבטא אינדיבידואליזם נהנתני, את האתיקה ההדוניסטית בעצם של העידן התעשייתי השני, זה שאחרי מלחמת העולם הראשונה, והוא תמיד הוצג ככה. ומצד שני הוא נפוץ דווקא דרך הזרם המרכזי הציוני. זה לא היה איזה משהו חתרני שהגיע מאיזה קבוצות מתחרות, מקבוצות חתרניות, אלא, או מה שנקרא מההגמוניה, אלא הגיע מהזרם המרכזי הציוני, מהסדרה המרכזית של יוצאי אירופה והמעמד הבינוני לקבוצות אחרות כמו חרדים או מזרחים. הילדות המוגנת שהוא מבטא לא כל כך התאים על האידיאל של לאידיאל המגייס, אבל מצד שני, יום ההולדת כן התאים לאידיאולוגיה הלאומית בהיבט אחר לגמרי, וזה ההיבט הטמפורלי. זאת אומרת, ברעיון הזה שאנחנו מציינים דברים לפי חלוקה שרירותית ליחידות זמן, מה שאני מציע לכנות טקסי זמניות, שהיו נפוצים מאוד בתרבות הלאומית, טקסי יובל, חגיגות למיניהם, ולא רק בתרבות הלאומית כמובן, אבל זה משהו שלאומיות עושה בשימוש, ומהרגע שהטקס הזה הגיע מהמרחב הביתי אל המרחב החינוכי, אז שם הוא כן עבר איזו הלאמה מסוימת בעניין הקופסה הכחולה, אבל במהותו הוא נותר טקס ביתי ומשפחתי אפילו בקיבוץ. אז כמובן שאם היינו בודקים את היחסים, ובזה אני מסיים, היינו בודקים את היחסים בין הלאומיות לבין הילדות הסנטימנטלית בזירות שונות, וזה נושאים שנחקרו על ידי כמה אנשים, היינו מקבלים תמונות מצב שונות. אם אנחנו בודקים את זה במערכת החינוך, אנחנו מוצאים שיתוף פעולה נלהב בין הרעיון של ילדות סנטימנטלית לרעיונות לאומיים. אם אנחנו בודקים את זה בזירה של הצרכנות והקמפיינים למען תוצרת הארץ, מה שיצא לי לבדוק, אז אנחנו מוצאים איזשהו מין שיתוף פעולה כזה שקט ומאוסס. ואם אנחנו בודקים את זה בעולם, נגיד, של עיתונות הילדים וספרות הילדים, כמו שבדקה יעל דר, אנחנו מוצאים לפעמים איזושהי התנגשות בין הספרות המגויסת לספרות לשמה שככה, שאומרת בואו ניתן לילד להיות ילד. במחקר טקסי המשפחה אנחנו יכולים לראות שבעצם היו זירות של אדישות הדדית. כי בסופו של דבר, שתי התנועות האלה, הלאומיות, או שני הרעיונות האלה, הלאומיות והילדות המוגנת, המקורות, הרעיונים שלהם, הם שונים, והם התלכדו כאן בהקשר היסטורי מסוים, בלי ליצור איזשהו דיאלוג חזק מדי ביניהם. תודה.